אז קוראים לי ולריה, אני בת 26. אני מאמנת כושר, בעיקר אישית, אני עצמאית, בשנה האחרונה, בוא נגיד. עשיתי תואר בחינוך גופני שלא היה מספק במידה. אז באתי לפה. אז בקורס קיבלתי ב-12 שבועות שאנחנו כאן כל כך הרבה, גם לעצמי וגם כאילו כמתאמנת וכמאמנת לאנשים אחרים, כל כך הרבה כלים שאני יכולה לשפר ולהשתפר בעצמי, אז שלא קיבלתי את זה ב4 שנים של תואר, שזה חבל מאוד ועצוב. באתי בראש פתוח, לא ציפיתי יותר מדי לשום דבר, כי לא ידעתי במה, מה עושים בכלל. זאת אומרת, אני לא באה מהתחום של קטלבלס, כמעט ולא התעסקתי איתן גם, בטח לא עם התחרותיות, אז היא אמרה לי, תשמעי, אחלה קורס, מאוד מעניין, מאוד מעשיר, לכי על זה. טוב, ואז היא כתבה. היית משכנע, אז אמרתי, טוב, נו, בסדר. אז בלי יותר מציפיות, קיבלתי שמיש, זה תלוי בי, כאילו, זה לא... זה כן שמיש, כי ברגע שאני מביאה, יש לי מתאמנים אישיים או קבוצות, עם קבוצות זה קצת יותר דורש, כי צריך ציוד, אבל צריך לקנות ציוד. אבל באישיים זה נוח וזה פותר הרבה מאוד בעיות של החזקה, של יציבות, של חיזוק, שהוא לא מוטות עכשיו שלפעמים מחלצות חלק מכבד מהאנשים, חמוד, קטן, זה עוזר.